יאיה. קודם כל אני חושב שזאת החלטה צבועה, ואני חושב שזה שמחליטים לחקור, אם אני זוכר נכון, מה-13 ביוני, הרי מה קרה יום לפני ה-13 ביוני 2014, לדעתי, היה את החטיפה של שלושת הנערים שרצחו אותם בדם קר, מחבלים אכזריים, ומחליטים לחקור מיום אחרי, אז נראה לי החלטה צבועה. כן. ואחרי שאמרתי את זה, נראה לי שאחד מראשי הממשלה שלנו אמר שלא חשוב מה יגידו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים, נרצה או לא נרצה. יש כאן מיליוני פלסטינים, ואנחנו צריכים להחליט האם אנחנו רוצים מדינה אחת לשני עמים עם רוב פלסטיני, mm-hmm. או רוצים להיפרד מהפלסטינים. מה לעשות? אוהבים את זה, לא אוהבים את זה, לא היהודים הולכים מכאן, כן. ולא הפלסטינים הולכים מכאן. ולכן ההחלטה של בית הדין היא צבועה, אבל אנחנו צריכים בשטח... אתה מסכים איתי אגב, יאיה, שאם זה היה תלוי בנו, כנראה שהסכסוך הזה היה נפטר long time ago, מה שנקרא. כלומר, הגשנו הצעות לפלסטינים לאורך השנים, פעם אחר פעם, כל פעם נתקלנו בסירוב. אולי ישראל היא לא אשמה בריקוד הטנגו הזה. קודם כל לא אמרתי שישראל אשמה. אז אני אשמח שלא להכניס לי מילים לפה. אני לא חושב שישראל היא אשמה, אבל אני חושב שישראל הציעה הצעות נדיבות במשך השנים. נכון. אבל אני חושב שבסוף אנחנו אומרים בכל בוקר בתפילה, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ואנחנו צריכים לבקש שלום ולרדוף אותו, גם כשהוא קשה להשגה. ואני בטוח שכשישבו פה בשנות ה-60 וה-70 ואמרו, מה? יש סיכוי שנעשה שלום עם מצרים, האויבת הכי גדולה שלנו? כנראה רוב האנשים אמרו אין שום סיכוי, ובסוף ראש ממשלה מהליכוד פינה 100% מהשטחים ועשה שלום והציל חיים כן. של אלפי חיילים. אז בסוף אנחנו חייבים להגיע לשלום, כי הם לא הולכים מפה ואנחנו לא הולכים מפה. נכון, אבל אולי... אולי הגענו לשם, כן. אולי הגענו לשלום הזה כבר. אנחנו נמצאים כמה שנים טובות באיזשהו סטטוס קוו, איזושהי הבנה שיש אוכלוסייה פלסטינית שחיה בתוך אוטונומיה משלה, לא תהיה מדינה. תהיה אוטונומיה משלה, שבתוכה היא חיה, אחראית לענייני הפנים שלה, אחראית לענייני החינוך, הכלכלה שלה, כן נמצאת תחת שליטה ביטחונית של ישראל, כי אנחנו מבינים טוב מאוד שאם אנחנו לא נשלט שם ביטחונית, לא תהיה שום שליטה ביטחונית לישראל בשום מקום. וברגע שזה המצב, אני אומר בצורה ברורה ביותר, התחלנו מבית הדין בהאג, בית הדין בהאג פועל כאן כזרוע של הרשות הפלסטינית, מעבר נקרא לזה מטרור, פיזי, מטרור שעולה בחיי אדם, כן. לטרור מדיני, בצורה הכי פשוטה של זה, ואנחנו צריכים, אני אומר בצורה הכי פשוטה, אני שמח לשמוע שגם יאיה מתנגד לזה, צריכים לשים פה חזית אחידה של מדינת ישראל, כלפי העולם, כלפי חוץ, ונצל את כל הנכסים שלנו ברמה הבינלאומית כן. כדי לעצור את זה. כן, יכול להיות גם שהשיפטינג הזה שאנחנו רואים בחברה הישראלית, שמושך הרבה יותר ימינה, הוא תולדה של חוסר האמון שלנו בפלסטינים. כלומר, אובדן התקווה הזה בשלום. אני לא חושב שהחברה הישראלית מושכת ימינה, אני חושב שמרבית הישראלים היה הרבה מאוד... תראה את המפה הפוליטית, תראה את הנתוני המנדטים. היו הרבה מאוד סקרים... בסביב הסיפוח, למשל, שרוב הישראלים מתנגדים לסיפוח יהודה כן, ושומרון. כן, אבל תראה מה קרה למפלגת העבודה, מה קרה, כלומר, היה עובדות מדברות בעל עצמן. העם הולך ימינה. אז א', גם לדעתי בשלוש מערכות הבחירות האחרונות, ראש הממשלה נתניהו לא הצליח להקים ממשלת ימין, אם אני לא טועה בעובדות האלה. ואני, האמירה הזאת שהעם הולך ימינה, אני חושב שיכול להיות שבחלק מהמקומות הוא מצביע למפלגות ימין, אבל העמדות ששואלים אותו על עמדות הבסיס שלו, האם אתה בעד מדינה אחת או שתיים, האם אתה בעד חברה יותר סולידרית, האם אתה בעד כפייה דתית או דווקא יותר פלורליזם, אז דווקא מראים נתונים הרבה יותר פלורליסטיים. הישראלים בסוף רוצים ביטחון. והגיוני. רוצים ביטחון והוויכוח, אני חושבת, בין השמאל לימין הוא הדרך להשיג. האם ויתורים יביאו לנו את השלום הזה, או דווקא לעמוד חזקים על המשמר, ולא למסור הכל. רק מילה אחת, לדעתי, כל מי שפינה שטחים עד היום, מקום המדינה ועד היום, היו ראשי ממשלה של הליכוד. אז אני לא חושב שהשמאל עושה יותר ויתורים, והימין עושה יותר ביטחון. יש פה ויכוח על האם צריך כאן מדינה אחת או שתי מדינות. אני חושב שבסוף, בסוף, בסוף, אם נגיע למצב שיש לנו ביטחון, זה רק אם ניפרד מהפלסטינים. כן.